שלום רב לכם מאולפן הדומדיה, והיום אנחנו לכבוד יום הכיפורים משדר מיוחד. איתנו נמצאת דוקטור רות סוף. שלום, שלום. מומחית לכפרות. נכון, נכון, איילת. תודה רבה שהזמנתם אותי. אני מאוד שמחה להיות כאן אצלכם באדומדיה. דוקטור רות, כן. מה הרעיון שעומד מאחורי מצוות הכפרות? אני כל כך שמחה ששאלת. אני במקרה מומחית לכפרות. תראו, בעצם הכפרות במקור זה היה מנהג שלקחו תרנגולת או לנקבה או תרנגולת זכר ומסובבים מסביב לראש. שלוש פעמים ואומרים זו כפרתי ונותנים אחר כך, שוחטים את זה ונותנים את זה לעניים שהשתמשו בזה אחר כך לסעודה מפסקת. והאמת שכל מה שעשו לעוף, הבן אדם שעושים עליו את הכפרה צריך לכוון כאילו עושים את זה עליו. זה היה המקור של המנהג, אבל מאז הוא עבר כל מיני שינויים וכאלה. אז בעצם מדוע ברבות השנים התחלפה מצוות הכפרות מבעל חיים לכסף? מה? טוב, זו שאלה יפה מאוד, אני גם שואלת, כי בעצם כל הרעיון זה להראות לתרנגול מה, או מה אמור לקרות לי כשקורה לתרנגול. זו תמורתי, זו חליפתי, זאת אומרת, יש פה שינויים וחילופים. אבל האמת היא שכשנותנים כסף מאבדים משהו מזה, מצד שני גם מקבלים משהו אחר, כי זה לא כל כך יפה לתת לעניים תרנגול שהיה כפרה על החיים של מישהו, נכון? למרות שאומרים בעברית כפרה עליי, כפרה עליך, זה לא כל כך טוב בעצם. אז נותנים במקום זה כסף. אני גם חושבת שאנחנו נהיינו קצת מפונקים, אנחנו לא רוצים וקצת מפחדים לראות מה שקורה לתרנגול, או מה שהיה בבית המקדש קורה לקורבנות, ולחשוב שזה קורה לנו. אבל את יודעת, יש עוד משהו. יש לי סיפור טוב שמספר ומראה את ההבדל, את הקפיצה שעברנו בין כפרות תרנגולים לבין כסף. את רוצה שאני אספר? בטח. זה סיפור קצר, שעה, שעה וחצי, גמרנו. ובכן, פעם אחת לפני שנים רבות, הגיע חסיד לרבי נועם אלימלך מליז'נסק, שהיה צדיק גדול ומפורסם, ואמר לו, רבי, רבי, רבי. אמר לו, yeah, what? אמר לו, תשמע, אני כל כך רוצה לדעת ולהבין את הסוד של הכפרות. אז נועם אלימלך המפורסם אמר לו, תראה, אני לא כל כך מבין בזה, אבל אני אשלח אותך לכפר אחד רחוק עם שם של וודקה, אני לא זוכרת אם זה היה סליבוביץ' או whatever, ותלך לשם, ושם יש יהודי שיש לו פונדק קטן, ואתה תראה איך הוא עושה את המנהג כפרות. אז מה את אומרת? שנצא למסע? נעשה, בטח. זהו זה, גם אני אומרת. החסיד הזה עלה לכרכרה ונסע כל הלילה לכפר עם השם של הוודקה, וכשהוא הגיע לשם הוא חיפש את הפונדק שבו הגר וחי היהודי הזה, נקרא לו הרשלה בשביל הסיפור. והרשלה בדיוק ראה אותו כשהוא הגיע בלילה מאוחר, זה ערב יום כיפור, אני מזכירה. והוא עסוק ב... להיות מוכר של משקאות אלכוהולים שם, וויסקי וכל מיני דברים, וודקה ומשהו לשתות. ויש שם הרבה גויים ששותים לחיים לחיים וכו'. באיזשהו שלב, החסיד נכנס לתוך החדר והתיישב בשקט בשקט כדי לראות מה יקרה. הוא ידע שנועם אלימלך שלח אותו לשם, הוא הולך לראות סוד גדול. ובאמת רב הרשלה, שהוא בכלל לא היה לא רב ולא בטיח, הוא היה יהודי גדול וקצת כזה גס ועווה, הוא בכלל לא היה נראה כמו מישהו שאפשר ללמוד ממנו משהו בתורה או בכפרות. גירש את כל הגויים משם בשעה חצות לילה, ואז התיישב ככה בכיסא שלו, ניקה את הכל מהעדים והאשן שהיה, ואמר לאשתו, שגם היא הייתה גדולה כזאת ועוות בשר כמוהו, ברטה, בואי מהר מהחדר השני, וברטה הגיעה, כן, הרשלה, הוא אמר לה, הגיע חצות לילה של לפני יום כיפור, תביאי את המחברת האדומה. הלכה ברטה למטבח והביאה את המחברת האדומה. והוא פתח וקורא והוא בוכה ונאנח כל הזמן. הוא אומר, איי, ביום זה וזה עברתי עבירה מכוערת כזאת. ביום זה וזה אני קיללתי. ביום זה וזה היה פה מישהו שהשאיר כסף. במקום לעשות מצוות השבת עבדה, לקחתי את הכסף, שמתי בכיס. ביום זה וזה הרבצתי למישהו, ככה כל הזמן קורא את כל העבירות שלו ונאנח ומצטער. שעה ארוכה. אחרי זה הוא אומר, ברטה, סיימתי, תביא את המחברת הירוקה, שנמצאת מתחת לשם, התנור שם בפינה. אז אשתו מביאה לו את המחברת הירוקה, הוא פותח אותה, והוא מתחיל להקריא ועוד יותר בוכה, והוא אומר ככה, איי, איזה שנה הייתה לנו. ביום זה וזה... הייתה שריפה גדולה באסן וכל היבול נשרף.
ביום זה וזה באו לפה כמה חבר'ה, הרביצו מכות ושדדו את הקופה. והכי גרוע, ביום זה וזה הבת שלנו, ברטה, הבת שלנו, זלדה הקטנה, היא נפטרה ממחלה. איזה שנה הייתה לנו. ואז, מגיע הרגע. הוא לוקח את המחברת הירוקה, שם למעלה מחברת אדומה, מחזיק אותם חזק חזק את שתיהם. ואז הוא אומר לקודש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תשמע, לפני שנה אני הבטחתי לך ביום כיפור שאני אהיה טוב, אני אחזור בתשובה, והנה אתה רואה, לא הצלחתי מי יודע מה. אבל מצד שני, גם אתה הבטחת, אתה אמרת בתפילה, ויאמר השם, סלחתי כדבריך, ואני לא רואה שאתה גם כן הצלחת מי יודע מה. אז תשמע, עכשיו ערב יום כיפור, בוא אתה תסלח לי, אני אסלח לך, וגמרנו. מסובב את המחברות מעל הראש שלו ואומר, זאת כפרתי, וזהו, זורק את זה לתוך האש, ושיהיה לנו חג יום הכיפורים הקדוש שמח, לכפרה של כל עם ישראל, לשנה טובה ומתוקה. תוכלי לעזור לי עם ילדים קטנים, איך אני עוברת את הצום? זה לא פשוט. עבודת השם של אישה כמונו, של אשת חיל, שהיא עובדת בבית, היא מתחלקת בין התפילות לבין העבודה. אני רוצה שתדעי, שכשאת עושה דברים עם הילדים ומלמדת אותם ושומרת עליהם ומטפלת בהם ואפילו מאכילה אותם, זה קשה. אנחנו בכל זאת, זה נחשב ממש קודש קודשים להשם, השם כל כך שמח בזה. והוא מתרגש, הוא יודע שאנחנו רוצים להיות במקום אחר, בזמן אחר, ואנחנו מאחריכות את עצמנו. זה באמת המדרגה הגבוהה מאוד, מאוד מאוד. אז אין מה לחשוש ולעשות מה שאפשר, הקודש ברוך הוא אף פעם לא רוצה יותר ממה שאנחנו יכולות. תודה רבה, דוקטור רות סוף. תודה, it was a pleasure, my dear. שמחתי. אנחנו ניפגש שנה הבאה. שמחתי, באמת שמחתי להכיר אותך. ועד כאן, מאופן הדומה. עד כאן, גמר חתימה טובה, כל טוב. גמר חתימה טובה.